בטיח. בטיח? כולם, אם לא עכשיו אז אחר כך. פה זה רק בית בד או שהיה גם? רק בית בד. נוסף הגרעינים, הוא... לא, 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 מה שנפל מהתוכה של התרנגולת, היינו מוציאים בעצם. מחשב. ליטר מעריף. אוקיי. גם בגשם הולכים. עכשיו הם מוצאים את זה, בעיקר הם דברים בסיסיים, לא... כלים, מה הם מוצאים? כלים, בקבוקי יין. לא מטבעות? אלא אם מישהו שם את זה מהבסיס. לא, אני זוכרת את הכתבה על ה... Thank you.